אז השתתפות ישראל באירוויזיון בשנה הזאת בכיכובה של נועה קירל מוטל בספק. בעצם פניית מנכ״ל איגוד השידור האירופי, הוא טוען שאם כאן בישראל בהחלטת שר התקשורת הנכנס יסגרו את חטיבת החדשות בתאגיד, תהיה בעיה בהשתתפותה של ישראל בתחרות. אנחנו מנסים להבין האם כך ומה ניתן לעשות. אומרים שלום ליואב גינאי, פזמונאי, חוקר תרבות, איש גלי צה"ל, ובעבר כמובן מי ששימש כראש המשלחת הישראלית אירוויזיון. שלום לך, צהריים טובים. שלום, צהריים טובים. יואב, בוא תסביר לנו בעצם למה זה קורה כך. משום שאיגוד השידור האירופי בעצם שם לעצמו כמטרה לשמור על שידור ציבורי נקי מכל מיני מעורבויות עסקיות כאלה ואחרות, בניגוד לשידור המסחרי, ולהביא גם תכנים שאינם בהכרח מה שאנחנו רואים בדרך כלל בערוצים המסחריים, האח הגדול, ריאליטי, כל המשחקים האלה, אלא גם להביא תכנים שהם כן. קצת יותר רציניים, אומנותיים וכאלה. הוא טוען שברגע שהחדשות מתנתקות מהתאגיד, או תאגיד מתבטל, תאגיד ציבורי, אז אין את השירות הזה לציבור, ולכן אחת מספינות הרגל של ה-EBU, של איגוד השידור האירופי, האירוויזיון, לא יכולה להיות משודרת במסגרת שהיא מסגרת חלקית מבחינתו. כן, ובעצם יואב, כשאנחנו מדברים על הבעייתיות הזאת, מה המשמעות של זה שישראל לא משתתפת באירוויזיון? זו פגיעה קשה בנו מבחינה תרבותית כמובן. כמובן, זו פגיעה קשה בכלל, משום שהפלטפורמה של האירוויזיון, כמה שיש עליה ביקורת מפה ומשם, היא אחת הפלטפורמות שבהן ישראל נראית כמדינה באמת נורמלית, שיש בה תרבות והיא גם מצליחה בה, יש לו מוזיקה טובה. וביטול הדבר הזה הוא פגיעה ממש בבטן של ההסברה הישראלית. זה נורא באמת. כן. יואב, אני חייב לשאול אותך ככה, קצת ענייני תרבות, זה באמת המומחיות הגדולה שלך. מה הסיכוי של נועה קירל להביא תוצאה יפה מאוד באירוויזיון הזה? תשמע, נועה קירל היא אומנית מדהימה בעיניי. יש לה צוות שעוטף אותה, שהולך לבחור לה את השיר הטוב ביותר שאפשר לעשות. ומכאן, אתה יודע, זה השמיים הם הגבול, אבל אני מאמין שהיא תעשה את העבודה הכי מקצועית שיש. גם אם לא תקבל את המקום הראשון, היא תהיה מאוד מאוד מכובדת. הלוואי והיא תקבל גם את המקום הראשון. אז אנחנו מצטרפים לתקוות שלך ולתפילות. יואב גינאי, פזמונאי, חוקר תרבות ואיש גלי צה"ל, תודה רבה לך ששוחחת איתנו.